שלום לכולם, אנחנו עדיין במבחן תש"ע, והפעם בשאלת בונוס, בואו נתחיל. אני קוראת כאן A, B, C, D, A, B, C ו-D מקבילית. N, אמצע הצלע A, B. אז N, אם זה אמצע, A, N שווה AN שווה ל-NB, ו-E היא נקודה על הצלע DC, AE מקביל ל-BE. זה מקביל, אז יש לנו פה, קיבלו איזה טענה מבין הטענות הבאות היא נכונה, אז קודם כל אני רושמת לי שמשולש AE-B הוא ישר זווית. זה מהנתונים, זה נתון לי, נתון. כן, המשולש הזה הוא ישר זווית. בואו ננסה, זהו. עכשיו A, B, ועכשיו אתם רואים את המשולש הזה? אז עכשיו, NE מעונך ל-A, B. NE מעונך ל-A, B. לא נתון לנו, לא יודעת. לא ידוע. אומרים לנו, קיבלו איזו טענה מבין הטענות הבאות נובעת מתוך הנתונים. זה אני לא יודעת. לא ידוע. ב. NE שווה ל-NB. אז אם אני אקח עוד פעם את הצבע הירוק, אומרים לי ש-NE שווה ל-NB. בואו נראה. יש לי פה כל מיני משפטים. התיכון ליתר במשולש ישר זווית שווה למחצית היתר, זה מאוד מתאים לי, כי יש לי פה את המשולש הישר זווית, ואמרו לי ש-AN שווה ל-NB, זאת אומרת ש-EN הוא תיכון. EN הוא תיכון ליתר במשולש AEB. ואמרו לי שהתיכון, יש משפט כזה שאומר שהתיכון ליתר במשולש ישר זווית שווה למחצית היתר, וזה מתאים. NE הוא התיכון שווה ל-NB. אז זה נכון. אז ב' זה נכון. הטענה הזאת היא נכונה. ג' משולש AEB הוא משולש ישר זווית ושווה שוקיים. ישר זווית אני יודעת, אבל שווה שוקיים לא, אז אני לא יודעת את זה. ו-NE מקביל ל-BC, לא נתון לי, לא יודעת את זה. ושתיים, הוסיפו לשאלה נתון. כן, אתם הבנתם איך יודעים שזה ב'? אמרנו שהמשולש הזה הוא ישר זווית, אמרנו ש-NE הוא תיכון ליתר, ונתון לנו ש-AN שווה ל-NB, כתבתי את זה כבר, אז לפי המשפט של התיכון במשולש ישר זווית שווה למחצית היתר, NE שווה ל-NB, שווה ל-AN. בסדר? עכשיו אני בשתיים. זה היה אחד, ועכשיו אני בשתיים. אז הוסיפו לשאלה נתון, כך שאפשר יהיה להוכיח שהמרובע, בואו נראה איזה מרובע זה, NB, NB, אני מסמנת אותו עכשיו, NB, C, C ו-E. זה, המרובע הזה הוא מאוין. אז מה שיש לנו פה זה, יש לנו פה משפט שאומר שמקבילית בעלת זוג צלעות סמוכות ושוות היא מאוין. אז באמת יש לנו פה זוג צלעות סמוכות שוות, נכון? בשתיים, בואו נכתוב את זה, בשתיים, EN שווה ל-NB. זה יש לנו. אבל אנחנו לא יודעים שזאת מקבילית, אז כתוב לי פה ב-4, מרובע שבו זוג צלעות נגדיות שוות ומקבילות ומקבילית. אז אם אני יודע שהצלע הזאת EC, אם נוסיף ש-EC שווה ל-NB, אז אפשר יהיה להוכיח שהמרובע הוא מאוין. למה? כי מרובע שבו זוג צלעות נגדיות שוות ומקבילות ומקבילית.
קודם כל הוא צריך להיות מקבילית. אז E N B C יהיה מקבילית. ופה כתוב לי מקבילית בעלת זוג צלעות סמוכות שוות עם מאוין. אז אני הוכחתי שזאת מקבילית, אם אני אוסיף את EC, שזה שווה ל-NB, ואז בגלל שכבר קיבלתי את זה ש-NE שווה ל-NB, אז זה זוג צלעות סמוכות שוות במקבילית, אז המקבילית הזאת היא מאוין. וזהו, זה סוף השיעור. הוכחנו.